מה שאין נשמה כלו כמתה, מה אורגיה של אלף פושים? למה אתה נשמע כאילו... איזה קריט! קמתה מאורגיה של עשר פושים. טוב! אומר לך, ירדן יכול לעבוד בשבק. איך בזבז את ההזדמנות לרשום אלף כמו שצריך? היא אלף. פיצה? מולה? שער פה? הרסת לי את החיים. שלוש שניות ריק. או שלא. עושה זאת ריק. אני יודע. סקרוב. ובכל זאת הגענו ל-76. אתה מבין כמה אתה לא מועיל? אז איתה לו, עושה טריק, אתה מבין? אתה מאוד אמרים מה שרס. דבר עם ניקולש. ניקולש. ניקולש קאס. או סקולה. מעולה, נחליף שתי ציפורים במכה אחת. יש לך גם אתר טוב או שלך איתי, למה אתה הולך לדבר עם נקודה? אוי, נו. שניים ראשונים. זה הפוך, בוא. בוא. זוזו. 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 סמאלי. What the fuck? טריק. פיצה. עולה. תזרעו את המולכם. והלחון למעלה. להישאר, להישאר, להישאר. נה! כולם זזו למעלה. תהיים אתם. כולם לתחת. יש לי אגים. סנטרס.
בקצה, נאות. לקחתי. שמאלה. זזוז. קח אותה. מהר, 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 מהר. קחתי אותה. הבא זה פיצה עם דוט. תני מנה למייק בבוקר. אלא זוז. ימינה ואז ישר זזים. זוזו. פנטו אחד. זזים שמאלה, אני מזכיר לכם. DPS מסביב. DPS פנימה. כולם על שתיים בבקשה. זוזו. לא לעמוד עליהם. עכשיו זה יהיה פיצה, לא? היו אי קודם, ואז... פיצה עם תוספות. סליחה. לא לטעות פה. ימינה קודם, ואז זזים ישר. זוזו. אוקיי. יופ. פוס נמוך. נמוך. טק. קדימה. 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 וימינה. זה נראה לך בקבוצה אחת להתכונן ללכת שמאלה? זו? או בפנים, בפנים. תעשה אתה גל. מה לעשות? נמצאי. פרופייזר. קיבלנו. עשיתי כבר. קבוצה שתיים להיכנס, קבוצה שתיים. נאצ'וס ריו, לא טוב. לא טוב, אני כך. אני מת. בסדר, הבוס נמוך ממש. בואו לשתיים. חמסה, חמסה. משך אותי, אתה יכול? זה יכול. תו דמג לבוס. שימו דוטים. מודות.
ימינה קודם. זוזו? יופי. טוב. בס, זה יכול להיות C של DPS בשבילי. יס. או יופי, פוג'ליס, קיק טוב.